כן, כן, זאת אומרת, בליקוטי מרן יש כמה וכמה תורות על הגודל העניין לבוא לקברי צדיקים. לבוא לראש השנה להתפלל עם צדיקים. העניין הזה לקברי צדיקים לא כתוב לבוא לקברי צדיקים, לבוא להתפלל עם צדיקים. רק בגלל שבשנה האחרונה של רבינו, שהוא כבר היה חולה חזק מאוד וידע שכבר הולך להיפטר, שבשביל זה... כן, שיחות הר"ן, כן, שם מתואר כל מה ש... כל שיחות הר"ן וחיי מוהר"ן וימי, כן, אז שבחי הר"ן... שעוד בחיים שלו אמר שכאילו... כן, כן. למעשה, הוא, כשהוא חזר מארץ ישראל והוא עבר דרך אומן, הוא הגיע לבית החיים שהיו קבורים שם 30,000 איש שנהרגו על קידוש השם. 50 שנה קודם, ואז הוא אמר, פה זה מקום נאה לשכב. הוא בחר את המקום הזה שהוא רוצה לשכב. אז בזמניהם לא היה מקובל שמעבירים נפטר מעיר לעיר. באותו עיר שהוא נפטר, שם קוברים אותו. אז בתק"ע בקיץ, חצי שנה לפני פטירתו, הוא עבר דירה מברסלב לעיר אומן. כי הוא ידע שהוא הולך עוד מעט להסתלק מן העולם, ורצה שיקברו אותו באומן, לכן הוא עבר דירה מברסלב לעיר אומן. ובמשך חודשי הקיץ הוא סבל, עד שהגיע ראש השנה. ראש השנה זה היה 18 ימים לפני שהוא נפטר. בראש השנה הזה, שהוא כל כך הרבה הקיא דם, וממש הנשמה שלו הייתה קשורה בגופו בחוט השערה, באותו הראש השנה הוא דיבר בצורה הכי קיצונית על זה שהוא מאוד מבקש שיבואו להתפלל איתו בראש השנה. מאוד, בכל מיני כל הלשונות החריפים שיש לנו מעניין, מה אומר לכם, דבר גדול מזה להיות ראש שנה, וראש שנה זה, וכל העניין שלי זה ראש השנה, הוא דיבר בראש השנה האחרון. שהוא ידע שראש השנה הבא הוא כבר לא יהיה בעולם. אז מה אתה אומר לחסידים, תבוא אליי לראש השנה? אלה שבאו, באו, ואלה שלא באו, לא יבואו בשנה, לא יהיה כבר למי לבוא בשנה הבאה. הרבי נתן, שהוא מאוד הבין את רמזיו ודיבוריו של רבינו כל החיים, כל מה שיש לנו ממנו, הוא הבין בצורה שלא משתמעת לשתי פנים, שרבינו רצה שנמשיך לבוא אליו, להתפלל ליד הציון שלו, בעיר שלו, ערב ראש השנה שנעשה השתתחות על הצדיקים על הציון שלו, וראש השנה שנעמוד להתפלל בהתקשרות אליו, באים אליו, חסידים באים אליו, הוא ימשיך לעשות את הפעולות שהוא עשה בחייו בראש השנה, שכבר הרבה שנים קודם הוא דיבר על הפעולות הגדולות מה שהוא עושה בראש השנה, ימשיך לעשות את זה גם לאחר פטירתו. אבל הוא כל כך היה בשבילו ברור, אין לי ספק בזה שזה מה שהוא רצה. והוא עורר את כל החסידים באמת לעשות את זה, וזה המקור, זה שאנחנו מוסרים את נפשנו לבוא כל שנה, לבוא להתפלל באומן דווקא שם המקום. הוא, כמו שכבר המסורת המקובל, איך עושים, מה שעושים, על כל פנים, ערב ראש השנה נמצאים על הציון שלו, ומתפעלים שם, עושים שם תשובה, וראש השנה מתקבצים ביחד, בהתקשרות אליו, ומתפעלים כל הראש שנה, וכמו שרבינו אמר, זה גם כן הוא אמר, בראש השנה האחרון שלו, או אולי לא בראש השנה האחרון שלו. זה ממש יותר, רבי נתן הבין שהוא כך דיבר חזק בעניין של ראש השנה, בראש השנה האחרון, חייב להיות שרוצה שיבינו מה שהוא מדבר. אבל הוא אמר פעם, שאני אפילו מכאן ציפור, אני ארד להתפלל איתכם יחד בראש השנה. מה זה כאן ציפור? אז הרי כל צדיק שזכה בעולם הזה להתקדש ולהיטהר לגמרי מכל תאוות עולם הזה, והנפש שלו נקייה לגמרי מכל משיכה לגוף, והגוף שלו נפח ממש לספר תורה, לדבר קדוש, הוא התנקה לגמרי וכל כולו, כל טיפות דם זה הכל היה עבודת השם אחד, וכל נפשו זה רק עבודת השם. הוא זוכה שלאחר פטירתו, אז לא רק שהגוף לא מתקלה באפר, אלא רק שעה לפני תחיית המתים, כדי שיוכל לקבל גוף חדש שיכול לקום בתחיית המתים, אלא גם הנפש שלו
שורה על הציון. וכמו שבחיים חיותו, כשהנפש הייתה בתוך הגוף, אז באמצעות הכלים של הגוף הנפש ראתה, שמעה ותפקדה כאן. אחרי הפטירה הנפש נמצאת שם ורואה ושומעת, הנפש החיונית של האדם רואה ושומעת בדיוק כמו שהיא ראתה בחיים חיותה דרך הגוף, רק הפעם נפש בלי הגוף. כי הרי כל אחד יש לו 3 חלקים, נפש, רוח ונשמה. החלק החיוני שבאדם, מה שאדם מרגיש את עצמו בעצמו, זה הנפש. נפש יש גם לגוי, לא רק ליהודי, גם לגוי. והנפש הזו גם מחולקת ל3 חלקים. נפש דנפש, רוח דנפש ונשמה דנפש. נפש דנפש זה החלק האינסטינקט שבאדם, החלק החיוני הפשוט. יש איזשהו כוח שהלב פועם, גלי המוח עובדים, המעיים עובדים, העצבים עובדים, עובד שם משהו. מה מפעיל את זה? מה יש פה שמפעיל את זה? זה כוח רוחני שנקרא נפש דנפש. שהמשרד שלו בגוף זה בכבד של האדם, שזה המשרד שלו, שם זה האדם הכבד, שם נמצא הכוח החיוני שנקרא נפש דנפש. את זה יש לכולם, לכל בני האדם וגם לבעלי חיים. המנוע שמפעיל את הגוף, הכל, זה מנוע, זה מציאות רוחנית שהיא נמצאת גם אצל האדם וגם אצל החי, כל סוגי החיים, עופות, דגים, כל סוגי החיים יש את הנפש הזה. רק האדם, העלמא שיש לבעל חי, יש לו גם כן רוח. רוח משכנו בלב. יש לו רגשות, יש לו רצונות, יש לו אהבות, יש לו פחדים, יש לו שמחה, יש לו עצבות. זה הנקרא, זה החלק, הרוח של הנפש. הרוח של הנפש היא שורה בלב של האדם. זאת אומרת שאדם נע ופועל לא רק לפי אינסטינקט, גם לפי רצונות, שאיפות ורגשות שיש בלב. בנוסף לזה, האדם פועל לא רק לפי אינסטינקט ולפי רגשות, גם לפי שכל, לפי הבנה מה טוב לו ומה מועיל. זה נקרא נשמה דנפש. נשמה דנפש זה החלק השכלי שבאדם, שמשכנו במוח. יש לנו מוח, לב, כבד, מלך, תשלוט. זה 3 המשרדים של הנפש של האדם, שמחולקת לנפש דנפש, רוח דנפש ונשמה דנפש, שאת זה יש גם ליהודי ויש גם כן לגוי. אבל ליהודי מעל זה יש לו גם נשמה שהיא חלק אלוקה ממעל ממש. כשברוך הוא האציל, כבר יכול מעצמו, מן נפח מתוכי נפח. מציאות רוחנית שהיא בעצם, הוא עצלה מהאור האלוקי, שזה המוצר היחידי שיכול לחזור ולהיכלל באלוקים, ולחוות את האור האלוקי ברמה האינסופית שלו, זה הנשמה. עכשיו, כל אחד יש לו נשמה כזו. אז מה הקשר שלי לרגשות שלי, למודעות שלי, לאותו חלק אלוקה ממעל ממש? יש משהו שמחבר אותך, זה הרוח. רוח זה מציאות רוחנית שמחברת בין האני שבי, אני לא מרגיש את הרוח, לא מרגיש את הנשמה, מרגיש את הנפש שלי. צדיקים כבר מרגישים יותר את הרוח, את הנשמה, אבל האדם מרגיש רק את הנפש שלו. אבל יש משהו, מציאות רוחנית, שהיא מחברת אותי לחלק אלוקה ממעל, שזה הרוח, שהרוח הזה הוא בעצם מורכב מתרי"ג ערוצים, תרי"ג צינורות, ערוצים, היום מבינים מה זה ערוץ, כן? ערוצים, שהנשמה תוכל לשדר את החוויות, את ההשגות הרוחניות שיש לה, לאני שבי, לנפש שבי, זה הרוח. והרוח הזו, כל מצווה ומצווה פותחת ערוץ, כל עבירה חוסמת ערוץ, זה בעצם מה שמחבר אותי, את המודעות שלי, עם ההשגות, החוויות של הנשמה שהיא חלק אלוקה ממעל. כאשר רבנו מסביר, אדם הוא מכניע את עזות הגוף, את הבהמיות החזקה שיש בגוף, גם כשאדם עדיין חי, הנשמה יכולה לשדר לו השגות רוחניות, יכולה לשדר באמצעות הרוח אל
אל הנפש. רק כשהנפש היא שבויה מדי בגוף, והמושגים שלה זה רק הנאות הגוף, אז הנשמה לא יכולה לשדר, ואז צריך לחכות עד אחר 120 שהנשמה נפרדת מהאדם, ואז מהגוף של האדם, היא לא נפרדת מהגוף של האדם, ואז היא משוחררת מהמגבלות של הגוף, היא יכולה להקשיב ולשמוע את התשדורת שיש מהנשמה. אז זה נפש דנפש, רוח דנפש, איזה נפש, רוח ונשמה. לאחר פטירת האדם, אז הגוף נשאר אל עפר תשוב, והנשמה תחזור בחזרה אל האלוקים. אז כל השלישייה הזו, הנשמה מחוברת לרוח, והרוח מחוברת לנפש, והכל עולה למעלה לחזות בנועם השם. את החיזיון העליוני למעלה, זאת אומרת, כשעולים כבר להיכל שלי בגן עדן, שם הנשמה היא זו שקולטת וחובה, אבל בעזרת התורה והמצוות שקיימתי וחיזקתי ופיתחתי את כל ערוצי הרוח, היא יכולה לשדר את זה גם כן לנפש. אז אני מרגיש מה שהנשמה, יש לי נשמה שמדברת עליי, שמעבירה לי את ההשגות, מה שמשיגים שם. אז כל השלישייה הזו בעצם עולה למעלה לגן עדן. גוי יש לו רק נפש שלו, ואחרי הפטירה שלו, אם הוא לא הרג את הנפש שלו, על ידי שאם הוא עובר על 7 מצוות בני נוח, אז הוא פשוט חוסם את כל הכוח הרוחני שיש לו בנפש, ולא יכולה לחזור בחזרה למקורה. איפה מקורה? היא לא חלק אלוקה ממעל ממש, מישראל עלו מחשבה תחילה. זה מגיע מאצילות דעשייה. זאת אומרת, יש לנו 4 עולמות, עשייה, יצירה, בריאה, אצילות. גם העולם עצמו יש לו 4 רובדים שקוראים לו עשייה דעשייה, שזה החומר בעצמו, ויצירה דעשייה, בריאה דעשייה, עד אצילות דעשייה. יש מלאכי עשייה גם כן, שהם בבריאה דעשייה. גם זה מחולק, כל עולם גם כן מחולק ל4 העולמות האלה. הנפש של היהודי ושל הגוי זה מציאות רוחנית מאוד גבוהה, שהיא מגיעה מהמקום הרוחני ביותר, שזה אצילות דעשייה. כאשר גוי נפטר, אז הנשמה שלו מגיעה עד האצילות דעשייה, ושם היא חווה את האור האלוקי כמו שזה מאיר שם. זה עושים, יש מוות קליני, עליתי למעלה, ראיתי אור אוהב כזה, זה מה שחווים שם באצילות דעשייה. אבל זה שלב ראשון, אבל אחר כך הוא עולה עוד יותר, כי יש לו ליהודי, הוא עולה עוד יותר, יש לו נשמה, אז הוא כבר גם כי משם הוא מתנתק, הוא מגיע להשגות רוחניות גבוהות מאוד, לאור השם, זיו השכינה, הרבה יותר גבוה. על כל פנים, אותו צדיק שזכה בחיים חיותו להזדכך, הנפש שלו שורה, הנפש, הנשמה נמצאת בגן עדן, היא לא יורדת למטה. הנפש היא שורה על הקבר, והיא שומעת את האנשים ורואה את האנשים. יש נשמות שנמצאים שם כל הזמן, יש נשמות שנמצאים רק 2 בחודש, בערב ראש חודש ובט"ו בחודש, ובתנאי ערב ראש חודש והט"ו בחודש, שזה לא יהיה שבת ושלא יהיה חג ושלא יהיה ראש חודש. זאת אומרת, כי בזמנים האלה הנפש היא עולה למקומה בנשמה, היא נמצאת בהיכל של הנשמה, אבל היא יורדת בערב ראש חודש או בט"ו בחודש. יש צדיקים שהיא יורדת כל השבוע, חוץ משבת. על כל פנים, בשבת ויום טוב, כל הצדיקים, החלק של הנפש עולה למקום של הנשמה, רק נשאר הגוף הקדוש שלו, זה נקרא הבלה דגרמה, הקיסטה דחיותה, היא נשאר, זאת אומרת, גם העצמות של הצדיק, יש בהם קדושה עצומה, שלפעמים היא יותר רוחנית מאשר נשמה של מישהו אחר, נשמות של צדיקים יחידי הדורות. אז גם בשבת לא עושים השתתחות על הקבר, אבל המקום הוא מקום קדוש. אדם בא לציון של הרשב"י בשבת, אז אמנם הנפש היא עלתה למעלה, אבל העצמות נמצאים שם, אז זה גם כן מקום מאוד קדוש, ומקום שאדם יכול להתחבר לרוחניות בצורה גדולה. על כל פנים, אבל הנשמה היא תמיד נמצאת למעלה, והיא עולה ועולה ועולה, רק הנפש יורדת למטה, ואחר כך היא עולה ביחד איתו. מישהו ביקש להתפלל עליי, אז הנשמה חוזרת למעלה, הנפש חוזרת למעלה, מחוברת לנשמה, ואז היא מתפללת לפני הקדוש ברוך הוא. פלוני היה אצלי, ביקש, אז אפשר לפעול אצל צדיקים שהם יתפללו עלינו. הרי אנחנו לא מבקשים מהם, תשלח לי רפואה, תשלח לי כסף, תשלח לי שידוך. מבקשים ממנו שהוא יתפלל עלינו, שלא ישים מגמתו אלא מתאים אל השם, יתפללו עלינו.
בדיוק. שמעתי מהרב יצחק את הוורט הזה, שהוא אמר, פנו אל משה רבינו ואמרו לו, התפלל אל השם ויסר מעלינו את הנחש. לא אמרו, תסיר את הנחש. התפלל אל השם ויסר מעלינו את הנחש. כך שבאים לקברי צדיקים, אני יכול לספר את הכל כדבר איש אל רעהו, והוא מקשיב ושומע אותי כדבר איש אל רעהו, כי הנפש שלו היא ערה, היא שומעת, היא רואה מה שמסביבה, שומעת מה שמסביבה. אבל מה אתה רוצה לספר את כל הבעיות שלך ואת כל הכל? בסדר, תספר. מדוע אתה מספר את זה? המסקנה היא, עכשיו תפעל עבורי אצל השם יתברך, תתפלל לשם יתברך, שימתיק מעלי את כל הדינים וישלח לי את כל הישועות. אז לכן באמת כל ההשתתחות אצל כל הצדיקים, הכל זה בימי חול, או בכל אופן כבר לא בשבת ולא ביום טוב. אז לכאורה מה אנחנו מחפשים שם בראש השנה? זה חג. ערב ראש השנה בסדר, אבל מה העניין? אז תגיד, אתה כבר נמצא פה, איך תיסע הביתה? ואם מישהו כן יכול לנסוע הביתה, יש בעיה לנסוע הביתה. רבינו אמר עוד דבר נפלא, מה שלא שמענו אצל שום צדיק. בראש השנה, אפילו אם אני אהיה בכאן של ציפור, כאן יש כי יקרא כאן ציפור לפניך, כן? אז על פי סוד זה רומז על איזה משהו רוחני מאוד מאוד גבוה, שיש נשמות של צדיקים גדולים, יחידים שהנשמה שלהם עוד היום לפני הגאולה, אחרי הגאולה כולם יקלו באינסוף, אבל לפני הגאולה, לפני תחיית המתים, נמצאים במקום רוחני מאוד מאוד גבוה, שזה נקרא כאן ציפור, קוראים לזה. כאן ציפור. בקבלה, בזוהר, כאן ציפור. כאן ציפור זה מקום רוחני מאוד מאוד גבוה, שרק מעט נשמות מגיעים לשם. עד לשם גם יש מה לראות ומה לחוות, אבל יש. זה אומר, אפילו מכאן ציפור, אני ארד אליכם להתפלל איתכם יחד בראש השנה. להיות איתכם בראש השנה. מה זה להיות? כן? להיות איתכם בראש השנה. אז כאן כבר ודאי מדובר לאחר הפטירה. איפה זה כתוב? זה כתוב בחיי מוהר"ן. אז זה ודאי מדובר שהנשמה היא מגיעה לכאן ציפור, זה רק אחר. ואני ארד אליכם, אני ארד מכאן ציפור, אני ארד אליכם בשביל להיות איתכם בראש. זאת אומרת, שהנשמה יורדת, אבל היא לא יורדת לציון כמו הנפש. היא יורדת בכל המעניינים שמתפעלים בהתקשרות לרבנו, שם הנשמה שלו נמצאת. הנשמה שלו נמצאת בכל מקום ומקום שנמצאים, הוא אומר, תבואו אליי, כי אתם תהיו אצלי, ושם בעיר שלי, במקום שלי, אני ארד להתפלל איתכם. אז בדרך כלל זה התקבצות, כמה שיש יותר מקובצים, יותר אנשים, זה מלא את מניין הבתים. אבל היום טכנית, גם אם נרצה, אי אפשר 40-50 אלף איש יתפללו במקום אחד. צריך טכנית. אז אם הגיע מצב כזה, בעצם כל אומן זה בית הכנסת אחד גדול, וכל אחד עם המניין שלו, עם הנוסח שלו בזה, זה הכל. ושם, בקיבוץ, כולם מצטרפים לקיבוץ הזה, ששם הנשמה של רבינו נמצאת. ואז הוא מתפלל איתנו, וממליך איתנו את השם יתברך, ומשתמש בנשמות שלנו לעלות למעלה, לרדת למעלה, לעשות תיקונים. כל מה שרבינו מלמד את העניין מה שנעשה בראש השנה. לכן כותב הרב מצ'רין והבאות לחוכמה בפירוש שלו, שהעניין של ראש השנה, שבערב ראש השנה אנחנו באים לעשות השתתחות בציון, ואומרים שם את הוידויים וכל מה שעושים בראש השנה. ובראש השנה עצמו אנחנו מתכנסים ביחד בבית הכנסת הנקרא על שמו, ומתפללים כולנו בהתקשרות אליו. זאת אומרת, לא תבוא גם, לא היה נהוג לבוא לציון שלו, ונגמר גם לפני השואה, מתי שהיה בית הכנסת, שהיו כמה מאות אנשים מגיעים לקלויס שרבי נתן בנה. בזמן רבי נתן, בזמן תלמידיו, לא היו הולכים לציון בראש השנה. כי בערב ראש השנה, שהנפש נמצאת שם, אז הולכים לציון, שיראה אותנו, שישמע אותנו, שבאנו. אבל בראש השנה, במקום שאתם מתפלים, שם אני יורד איתכם, שם אני נמצא איתכם. אז העניין הזה, כשנסגר האפשרות לנסוע לאומן בזמן מלחמת העולם הראשונה, מאז בתרע"ד שם, בתרע"ד, אז כבר לא יכלו יותר לבוא מחוץ לארץ לאומן. עוד יכלו מרוסיה עצמה לבוא לאומן, עוד יכלו לבוא. אבל מחוץ לארץ, נגיד מפולניה, שהיה שם קהל גדול מאוד של חסידי ברסלב, כבר לא יכלו לבוא לאומן לראש השנה. אז הם, הגדולי חסידי ברסלב בפולניה, הם החליטו אז לפחות
נבוא, נעשה קיבוץ, התקבצות שלנו, רבנו קורא התקבצות אנשים, נעשה קיבוץ כל חסידי ברסלב מכל פולניה, שיבואו להתפלל בלובלין במקום אחד, הם מצאו את... הרב מאיר שפירא אירח אותם, אז הוא בנה ישיבה, זו הייתה ישיבה גדולה מאוד, היא קיימת עד היום, ישיבה גדולה מאוד, עם פנימיה גדולה מאוד, הוא הקים שם לבחורי ישיבה, והוא אירח אותם שם בבית המדרש שלו, והתפלל איתם ביחד, כדי שיוכלו לבוא להתקבץ ביחד. ואז היו באים בכזה אמונה, רבינו נמצא איתנו, רבינו אמר שהוא ירד להתפלל איתנו, מקום שאנחנו מתפללים ביחד, בהתקשרות אליו. אבל זה רק באומן, אבל אם אין אפשרות לנסוע לאומן, אנחנו מאמינים שרבינו לא עוזב אותנו. רבינו אמר, על סמך שיחה שרבינו אמר פעם למניין אחר, אם אתם תתפללו בכוונה, אתם יכולים, כשהוא עזב את העיר ברסלב, ועבר לאומן, אז הוא אמר לחסידים, אתם עם תפילות שלנו, אתם יכולים להמשיך אותי, אם אתם תהיו ביחד, תוכלו להמשיך אותי אליכם שוב לפה. כי זה היה הביטוי שלו. אסמך זה טוב, אנחנו מתקבצים ביחד. עם אמונה בראש השנה, עם אמונה בראש השנה של רבינו, שעוסק בהמלכת השם יתברך, ומתפללים בהתקשרות לרבינו, ומאמינים באמונה שלמה שהתיקונים שנעשים באומן, שזה מה אומר לכם דבר גדול מזה, נעשה גם כן פה. ואם רק 50% מזה, 50% מאין סוף, זה גם אין סוף. זה התיקון ראש השנה כזה גדול, אז גם אם הצלחנו לקבל חלק מזה, זה גם כן שווה למסור את נפשנו. על סמך ההחלטה הזו, כשאחר כך אחרי מלחמת העולם השנייה, שהגיעו ועלו מתי מעט מחסידי ברסלב לארץ ישראל, תלמידים של רבי אברהם נחמן, אז חידשו את הקיבוץ בירושלים. אז אמרו, גם עכשיו נעשה את זה פה בירושלים, נקבץ את כל החסידי ברסלב שנמצאים בארץ ישראל, כולם יבואו לירושלים, לבית הכנסת הגדול בירושלים, ושם נעשה את הקיבוץ. אחרי כמה שנים, מאז שנפתח, אולי 2-3, אז הייתה קבוצה של חסידי ברסלב בירושלים, והם העדיפו לנסוע למירון בראש השנה. כי יש קשר בין הנשמה של רבי שמעון בר יוחאי לנשמה של רבינו, יש איזה קשר. אז הם אמרו, אם לא יכולים לבוא לציון של רבינו, לפחות, אז מה, נבוא לציון של רבי שמעון בר יוחאי, שיש לו גם כן בחינה עם החלק הנשמה של רבינו. אז היה אז ממש גדולי חסידי ברסלב, אלה, בעיקר אלה שבאו מאומן, באו מפולניה, הם אחזו ירושלים, אנחנו מתקבצים ביחד, לא מדובר כרגע לבוא לאיזה ציון של מישהו, מדובר כאן לבוא לרבינו. אז אין עניין לחפש אפילו צדיקים גדולים כמו רבי שמעון בר יוחאי, הרי הנקודה זה רבינו. ואחרים אמרו לא, והביאו כל מיני דיוקים וכל מיני אסמכתאות, שאנחנו באים לרבינו על ידי שאנחנו מתקרבים לנשמה שיש לה את הבחינה קשר עם רבינו, ככה אנחנו באים לרבינו. בשתי המקומות הכוונה אנחנו באים לקיבוץ של רבינו. השאלה מה יותר, זה נקרא ירושלים ומירון, ירושלים, זה היה, יש גדולי ברסלב מאומן, מפולניה, אמרו, ירושלים, וגדולים אחרים שבאו גם כן מאומן, שהם קבעו את זה במירון. אז זה שנים, עד שבסוף, שהתחברו ביחד, מתי שנפתח אומן, אז כבר אין מירון, אין ירושלים. תמיד התקיימו שם עניינים האלה, תמיד היו כאלה שלא יכלו לנסוע לאומן והתפללו שם, אז תמיד היה, עד היום, עד שנה שעברה, היו עדיין, הקיבוץ בירושלים היה, מי שלא נסע לאומן והקיבל, לא התפלל, מעניין אחר של ברסלב ובכל ארץ ישראל לא היה. היה או ירושלים או מירון, כי רצו להתקבץ ביחד, וכמה שיש יותר, זה מרבה יותר בתיקונים. למה בעצם לא עושים סוף לחגיגה הזאת ומביאים את רבנו לארץ? אז באמת, אז ככה, זה שרבנו קבור באומן בין האנשים האלה, זה רבנו בחר להיות קבור שם. וכשרבנו בחר, אז יש דברים שיכולים לדעת למה ויכולים שאילה, אבל אם הוא בחר להיות שם, ובעצם בית הקברות הזה, מתי שרבנו נפטר, הוא כבר לא היה בית קברות שימושי, כבר לא השתמשו איתו. הבית הקברות היה בכניסה לעיר, מהצד השני, איפה שיש שם בהמשך של האוהלים, שם בית הקברות היה. אבל שם כבר לא קברו יותר, רק מה? השיגו פרוטקציה במלכות, הוא ביקש להיות קבור שם, מצאו שם חלקה פנויה, ככה בין המבוגרים לילדים שם, בחלקה פנויה. אחד המשכילים שם השיגו. נכון. הוא החזיר בתשובה שם, שני משכילים, הם קרובים למלכות, והם... שאל את רבי נתן, תגיד לי מה האמת, איפה הוא רצה? אמר לו, אני אשיג לך.
אז הוא השיג שני חלקות, שני חלקים, בסוף זה נשאר שזה היה, אחר כך עשו מבנה על הציון, אז היה מקום, היה ציון, והיה מקום לעמוד ליד הציון בתוך המבנה. מבנה קטן, זה 5-6 אנשים יכלו לעמוד שם. רואים את שם התמונה, עם אברהם ברסקי שם. הוא נמצא שם, לא ברסקי. זה שנמצא שם בתמונה, לא. זה שבתמונה, תכף זה שזה עשה את ההשתפכות הנפש, זה שליקט את ההשתפכות הנפש בשיבת נפש, תכף אני זוכר, רבוי שברסלבר זה היה קור, או אני כבר לא זוכר, אז רב ליצחק עוד הכיר אותו, אז על כל פנים גילו את התמונה הזו באוניברסיטה, בספרייה של האוניברסיטה גילו את התמונה הזו, והראו את זה לרב ליצחק, אז הוא זיהה את זה, כן, זה בא לזה שחיבר את בשיבת נפש, ותלמידים של רבי נתן. אז על כל פנים, אז רבינו רצה להיקבר שם. טוב, היום מדברים שרבינו, רבינו אמר על אומן שזה המקום הרחוק, סוף הקדושה שם, המקום הכי נמוך בקדושה. לא, קברי צדיקים של קדושת ארץ ישראל, אבל המקום הכי רחוק מהקדושה זה העיר אומן. יש גם מכתבים מהבעל שם טוב, שמצאו כתבים שלו שהוא שלח את השהידים לאומן, כי שם מקומכם. זה מקום טמא, זה מקום שהסטרה אחת שם מקומכם. רבנו רצה הרי להביא אליו את הראש השנה, את המלאכת השם יתברך במקום הכי נמוך בעולם. הרי המלאכת השם יתברך זה מתחיל מהדורות הראשונים בקומה העליונה של השכינה, במקומות בבית המקדש אצל הנביאים שהתגלה גילוי שכינה. יש ירידת הדורות ומקיימים מצוות בירידה וממשיכים את אור השם יתברך עד לכל קומת השכינה, מהמקום הנמוך בזה שאור השם יתגלה בכל המקומות, הגבוהים והנמוכים. עכשיו עבודה להמשיך את אור השכינה בקומות התת-קרקעיים, איפה שהם הדור של סטרה אחת מאז בריאת העולם, לשם להמשיך. אז שם במקום כזה רבינו הלך להיקבר, ושם להמליך את השם יתברך כל ראש שנה מחדש. אז יש כל מיני כוונות, כל מיני סיבות. אבל כל פנים, היות ויודעים שרבי נתן מאוד נלחם שרבינו יהיה קבור שם, כי רבינו ביקש, אמר כמה פעמים, וכמה הזדמנויות שרוצה להיות קבור שם במקום הזה, אז לכן לא מעלים אותו. בכל צורה שהיא לא מעלים אותו. ואני זוכר, לפני שנים רבות, לא, זה אחד. עוד לפני שניסו, פעמיים ניסו. אבל פעם אחת, עוד לפני שניסו, אז זה, הסיפור הזה היה לפני קרוב ל-40 שנה. באיזה שפידור, איזה שנה זה היה. ואז עיריית אומן, טוב, זה היה אחרי מלחמת העולם השנייה, בקושי אנשים הגיעו בהיחווה, בככה, בראש שנה תמיד היה איזה מניין שם, באיזשהו בית, תמיד, אבל באו בהיחווה, זה לא היה מקום המונים, לא היה מקום מוכר שיש שם קבר של צדיק, ועיריית אומן החליטה לבנות, למה, מאז יש שם בתים קטנים, כמו הבית של ציון של רבנו, כל השכונה הייתה ככה. והחליטו על המקום הזה, בדיוק במקום הזה, לבנות הקומות, 9 קומות לבנות, מה שרואים שם מסביב את הבתים האלה, ועל כל השטח. זה לא עשו חשבון שיש פה קבר, שיש פה קברות, לא עשו, זה אצלם, לא חשבון, לא משנה, שם בנו את המקומות האלה. אז מהתוכנית הזו נודע שהולכים לבנות גם על המקום של רבינו, כבר פינו את המקום הזה והכינו אותו את היסודות ופה, ומתקרבים עד למקום של רבינו. אז היה אחד שגילה את זה, שלח מכתב לרבי לוי יצחק, אחד משם, שלח מכתב לרבי יצחק, תראה, עיריית אומן היא קבעה שיש כאן תוכנית בעניין, מה עושים? שמעו את זה בירושלים, מאוד מאוד נחרדו, מה עושים? הלכו גם כן לרבנים, ברבני ירושלים, אז תעלו אותו לארץ. עכשיו תבקשו, תפעלו את השלטונות, אפשר להגיד לראש העיר, אל תבנה, מה אנחנו, אל תבנה, קומוניסטים זה היה, זה לא היה קשרים, לא היה קשרי, אבל לפחות לפעול דרך אמריקה, דרך שיתנו רשות להעלות אותו לארץ. אני זוכר, הרב שמידליץ, שהוא ראש של אתרא קדישא, אם אתם יודעים, שדואג לכל הקברים בכל העולם, אז הוא אמר לי, אם אתם כבר מעלים אותו, תבקשו להעלות את כל הקדושים שנמצאים שם, כל 30,000 קדושים שם חופרים שם, שיעלו את כולם, למה רק אותו, בזכותו שיעלו את כולם. על כל פנים, אז היה מאוד, רוח חזקה מאוד בברסלב, שזה מה שצריכים לעשות.
רבי לוי יצחק, שהוא בעצם, מה שנקרא עם עתיקי השוואה, הוא הביא את ברסלב לארץ ישראל, הוא ועוד חברים שלו, אבל הוא היה מהעיקר, הוא מתלמידיו של רבי אברהם ברב נחמן, מתלמידיו של כל גדולי אומן, שדבוק ברבינו ודבוק בחסידות ככה בצורה הכי טובה. הוא ידע לו, אסור לעלות אותו, אסור לעלות אותו, כי רבינו רצה להיות שם, אסור לעלות. אז פעם היחידה בהיסטוריה, בשול של ירושלים, בכנסת המרכזי של ירושלים, שעושים הפסקה בין קבלת שבת לתפילת ערבית. ואז רבי יצחק עצר את התפילה ועלה למדרגות של ארון הקודש, השתיק את כולם, הוא רוצה להגיד כמה מילים. ואז הוא אומר מהצרה הגדולה שנפלה עלינו, מהשמועה הלא טובה, שהולכים לחפור בציון של רבינו, וזו סכנה גדולה מאוד. ומדברים על לעלות אותו לארץ ישראל, אז הוא אומר, לא רק שאסור לעלות אותו לארץ ישראל, אסור אפילו לדבר מזה. לא רק שאסור לדבר מזה, אסור אפילו לחשוב מזה. אבל השתדלות נעשה להציל את המצב. אנחנו בעזרת השם במוצאי שבת נעשה אסיפה עם כל ואנחנו נתכנן מה אנחנו כחסידי ברסלב וירושלים יכולים לעשות בשביל להציל את הציון. הוא אמר את זה בצורה כזו חזקה, אז כל התוכנית הזו וההווה מינה לעלות אותו לארץ ישראל ירדה מהפרק אצל כולם. רק מה? ואז דורפמן היה אז חי, ועוד כמה גדולים היו חיים אז, אמרו, אנחנו ננסה לפנות שמאמריקה יבקשו מהרוסים שימנעו את העניין הזה. איך נבקש מאמריקה דבר כזה? מה אנחנו, כמה סכינים בירושלים יכולים לבקש מהנשיא באמריקה? אז נסעו באמת שליחי דורפמן ועוד כמה נסעו לאמריקה, ופנו שם לחסידי ברסלב באמריקה בפרט, שם היה חסיד ברסלב מאוד למדן. רגע, היה שם, איך קראו לו? זכרתי טוב, איך שקראו לו? קפלן, הרב קפלן, שהוא גם חיבר פירוש באנגלית על ספרי ברסלב. והוא היה נותן הרצאות אפילו לאנשים מודרניים בנושא של ברסלב, שהיה לו לשון לימודים והיה חסיד גדול, וביקשו ממנו את עזרתו. אז הוא החליט לכתוב מכתב לנשיא, שישפיע על נשיא של אמריקה. למה? כי היה מדובר שיעשו מפגש, איך זה מפגש? שנפגשים שני הנשיאים, מפגש פסגה. אז היה מלחמה הקרה בין רוסיה ואמריקה, כל אחד חימש את עצמו יותר חזק ויותר חזק בשביל אי פעם לחסל את השני. זה היה מלחמה הקרה שהיה ביניהם. הנשיא היה חייב לו טובה, שהוא היה תומך בו מאוד, ברב הזה שהרב שלח אותו. הוא היה חייב לו טובה. הנשיא היה חייב טובה כי הוא תמך בנשיא. כן. זאת אומרת שהוא עזר לו... הוא כאילו הביא את כל הקהילה היהודית שם. שידה בנשיא, כן, נכון, כן, בנשיא. כן, נכון. הוא פנה לאותו אדם, אני לא חושב שקפלן הוא היה בן אדם הזה, אבל הוא פנה ביחד עם אותו אדם, וניסחו מכתב בשביל הנשיא, והסבירו לו שדע לך שיש שם קבר של צדיק, שבכל האוניברסיטות בעולם לומדים עליו. זאת אומרת, באנציקלופדיה, כשכתוב על היהדות ועל החסידות, אז תמיד מופיע שם גם כן רבי נחמן מברסלב. וזה צדיק הזה שבכל האוניברסיטות, מה יגידו לו? צדיק גדול גדול, שבאוניברסיטות לומדים עליו, כשלומדים על השושלת היהודית, לומדים עליו על הרבי נחמן. הוא זה נמצא שם באומן, וראש העיר רוצה שם, אז תבקש מהנשיא של ברית המועצות אז, שימנע את החפירה ואת הבנייה במקום. על המכתב הזה, וכתוב את זה בלשון מאוד לימודית, בלשון מאוד יפה, על המכתב הזה חתמו 3 גדולי אמריקה, שאין שום מסמך שאי פעם שחתמו 3 על אותו מסמך. זה היה הרבי מלובביץ', והיה הרבי מסטמר, והיה רב מוישה פיינשטיין. יש לנו לובביץ' צד אחד של החסידות, הרבי מסטמר, וזה שתי אסכולות של חסידות רחוקות, אחד מהשני, חב"ד וסטמר, בכל מיני כיוונים, מכל מיני... הרב טיילבום זה הרבי סטמר, רבי טיילבום, כן, והיה הרבי... הרב פנחס טייץ'. הוא זה שהיה... הוא אפילו היה חבר כנסת לייבוביץ', יש לי פשוט את הסרטון הזה, כן, ליפשיץ, הוא פנה לג'ימי קרטר.
אז הגישו לו את המכתב הזה. אז הוא ראה ששלושת היהודים המפורסמים ביותר באמריקה פונים אליו, זאת אומרת שזה כל היהדות רוצה את זה, זה כל העולם רוצה, כל העולם היהודי רוצה את זה. אז הוא קיבל בסדר. בין שאר הדברים שאנחנו נדבר על הטילים ועל האטום ועל כל העולם, גם נזכיר את זה. אז באמת, בפגישה, כן, ישבו ודיברו, והוא באמת הזכיר גם כן את זה. הנשיא ברית המועצות לא ידע בדיוק, ברז'נייב, כן, הוא לא ידע בדיוק מה זה, אז הוא שלח, אמר לאנשים שלו, תברו מה זה צריך להיות. כן, אמרו, כן, יש באומן. טוב, דברו עם ראש העיר. ראש העיר שמע, שהנשיא שולח שליח, שלא לפה, עכשיו זה, רק זה חסר לו. להתחיל להסתבך איתו, ככה, בצורה כזו זה ניצל. למעשה אומרים שמכל הנושאים שהם דיברו, לא הגיעו לידי הסכם בשום דבר, רק בדבר הזה. כל הפגישה היה... הרב קלופמן אמר שכל הפגישה הזאת הייתה רק בשביל להציל, כן, כן. אז ככה באמת עד עצם היום הזה הניצל המקום. אומרים גם שהיא, הגויה שהייתה גרה, היא התקשרה והודיעה. לא, היא התקשרה שהודיעה שרוצים להרוס את המקום? כן. יש לי פשוט סרטון שמספר את כל ה... שמספר את כל המהלך. היא זה שהתקשרה? או זה היא שאמרה לאחד מחסיד... היא לא התקשרה לארץ, היא התקשרה למישהו... בקהילה, ומשם זה... כן, כן, אז לקחו לה את הבית, אז היא ניצלה שלא ייקחו לה את הבית, שתמשיך לגור שם. דאגה לעצמה. כן, אז ככה באמת ניצל הציון. נכון, היו פעמיים ניסיונות, אנשים חכמים, בלי לשאול הצד זקנים, וחשבו, עשו טובה גדולה ויבואו את הקבר שלו. אבל פעם הראשונה הם התחילו לחפור, ונכנס להם פחד עצום, ומיד סגרו, כן. ואחר כך היה, אבל אתה מכיר את השני או את הראשון? פעמיים היה. ישראל. אני לא רוצה להגיד את השם שלך שלא היה... בסדר, טוב, בסדר. הוא היה בין האלו שם, ועד היום כמו שהרב הוא בפחדים כן, טוב, לא ניכנס לפרטים, אבל בפעם הראשונה אז היו שם באמת אנשים מוכרים מחסידי ברסלב. בפעם השנייה היו שם אנשים שיותר באו מבחוץ ורצו, גם כאלה שבו כל הבית, כמו קורבים. מהבית של השכנה לחפור. כן. בעצם שכרו את המקום שלו, ושם התחיל לחפור מהצד שלו. כן, לא אצלה, אלא בצד השני. אז אחר כך באמת, אז עשו שם בטון, שכבת בטון גדולה מאוד, שסתם אדם פשוט עם חפירה פשוטה לא יוכל להזיז שם שום דבר לו, כדי להראו שהמצב מסוכן. אז לכן, איך אומרים, אין מה לחשוב על זה. יש פה עניינים מעל מוחנו ומעל דעתנו. אבל מה כן? כשאנחנו לא יכולים להגיע לשם ורוצים מאוד להשתתף בהושלה של רבינו, יכולים כן לארגן מניינים בכל מקום, מניינים שלפחות 10 אנשים מהם מתקשרים לרבינו בתפילתם. ואין ספק שהיות ונבצר להגיע, יהיו שם בעזרת השם 2,000 איש, יהיה שם קיבוץ קדוש, יהיה שם עוד יותר גדול מה שהיה בזמן של רבי נתן, יהיה שם, אבל אנחנו רגילים לכמה ל50,000 איש, כל אלה שמאמינים בו, כולם רוצים להשתתף, אז בוודאי כשאנחנו בכל מקום נעשה, אז ככה, אז יכולים לחזור למה שהיה אז, לעשות 2 קיבוצים גדולים, אחד בירושלים, אחד במירון. אז במירון אי אפשר, כי כבר הודיעו שיש סגור שם. יש שם סגור, לא יכלו, לא בפנים ולא בחוץ, לא ייתנו שם לעשות. ובירושלים, אז איך תעשה מניין של כמה אלפים, שיהיה בצפיפות עצומה, יכולים באמצע המשטרה לבוא ולעשות שם לפרק את הכל. זה אי אפשר להכניס לסיכון כזה שבראש תזרק באמצע התפילה, באמצע התקיעות, יזרקו אותך החוצה. אי אפשר לדעת מה הם מסוגלים לעשות, אם הם מסוגלים לעצור את אומן, לעצור את ירושלים. אז אין ברירה, אלא בכל הערים, גם אצלנו בבית שמש, יהיו כמה מניינים שסבירים, זאת אומרת שלא יהיה צפיפות מדי גדולה, גם זה כבר לא בדיוק 2 מטר מכל אחד, אבל מקום סביר שמישהו נכנס, רואה, טוב, הם לא צפופים.
בירושלים צפופים אחד בשני, ממש אין מקום לזוז שם. כמו בבית המקדש. כמו בבית המקדש, עומדים צפופים, מסתכלים ומחים, זה ממש שם, ופרנצ'ס יש שם גם כזה קומה שנייה, זה אחד על השני שם, אז אני לא יודע, זה לא שייך להביא את כולם לשם, טוב, יש שם מקום אולי ל1,000, 2,000 איש, נגיד אם מסביב, אם למטה, כל הקומות, כל החדרים, אבל אין שם מקום ל30,000 איש, וצריכים לדאוג לכולם, צריכים לדאוג. אז בכל מקום יש 10 אנשים שמתקשרים לרבינו, זה כבר קיבוץ. ומן הסתם שרבינו רואה מלמעלה את הכיסופים ואת הרצונות שלנו ואת המאמצים שאנחנו עושים, הוא גם כן מכאן ציפור ירד, יתפלל עם כל המניינים, יסופוך את כל העולם וכל כדור הארץ למניין אחד גדול של כל אלה שמתקבצים בכל מקום. זה ההשתדלות שאנחנו יכולים לעשות. ולא לוותר על המנהג שכתוב בשולחן ערוך, שבערב ראש השנה הולכים לקברי צדיקים, להתפלל שם, שיהיו סניגורים שלנו. בבקשה? אם יתנו, אבל שרוצים... יהיה עוצר. אז אין פה ב-500 מטר מהמקום. יש, למה? יש גם פה, מוריסלם. אין יהוד, יהודה, ראובן, יהודה לא באזור פה? ראובן זה בפלמחים. פלמחים, קצת רחוק מפה, יהוד זה יהודה, כן, לא כל כך. כן. אבל גם יש פה בראשון לציון איזה צדיק גדול, בעל קבלה, מוריסלם. של רמלה דווקא יותר בבחקים. שם אפשר ממש לעשות אוהל ענק. לא, אומר רק להיות בערב חג, ללכת. כן, אין לנו עניין להתפלל יד קבר בראש השנה, כי הנשמה נמצאת למעלה. רק הנשמה של רבינו יורדת למטה לקיבוצים, אז לעשות קיבוצים, להתקבץ זה. רק יש מנהג, כתוב שהולכים, כשהיינו בירושלים לפני שיכולנו לנסוע לאומן, היו נוסעים בערב ראש, מיד אחרי הסליחות, עושים למערת המכפלה, קבר רחל, שמעון הצדיק ושמואל הנביא. היו נוסעים עד חצות היום, אחרי התפילה הבוקר, עד חצות היום כי היו נוסעים לקברי צדיקים. כשהיו מגיעים לירושלים בחזרה, אז יש כאלה שהלכו לשמואל הנביא, ויש כאלה לשמעון הצדיק. לא הספיקו גם זה וגם זה, אז כי רצו להיות לפחות להגיד תיקון כללי בכל מקום הזה. אז במערת המכפלה שם היו נסעים ככה שעה ארוכה. היו שם. בימי שישי לא יכלו להיכנס בפנים, כי היו צריכים להיות בחוץ, אז זה היה יותר קצר. כשהיכלו להיות בפנים, הלכו מקבר לקבר, אברהם, יצחק ויעקב. כן. על כל פנים, זה מה שיכולים לעשות. ובאמת ללמוד, אנחנו בראש השנה שנוסעים לקברי צדיקים, רבינו אומר בתורה רש"י, זה בשביל לקדש ולטהר את המחשבה. כשאדם מחובר, מחזק באים לראש השנה להתפלל אצל צדיקים בשביל לחזק את ההתקשרות שלנו איתם, כדי שנקבל טהרת המחשבה. טהרת המחשבה, שנמליך על המחשבה שלנו את הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא לא נסיח את דעתו מהקדוש ברוך הוא, ששיביתי השם לנגדי תמיד. זה המתקת הדינים הכי גדולה, שאדם טהר ומקדש את מחשבתו. טהרה זה שלילת הטומאה, שלילת הרע. קדושה זה התחברות למשהו יותר עליון. הרי את מקודשת לי בטבעת זו, הוא לא הופך אותה לקדושה. עכשיו מיועדת לי, מחוברת לי, עכשיו את רק שלי. באמת לייעד ולחבר את מחשבתנו לקדוש ברוך הוא. המחשבה שלנו אין לנו שום דבר אחר, רק את הקדוש ברוך הוא. זה המתקת הדינים הכי גדולה. כל הדינים הם באים לעשות בירורים, והשורש שלהם זה עולם המחשבה. אז התיקון שלהם זה גם כן בעולם המחשבה. כל יום הדין, ראש השנה זה יום הדין, יום שהקדוש ברוך הוא דן אותנו. יום הדין זה לא דין בסעיף של שכר ועונש. עשית הרבה מצוות, מגיע לך הרבה שכר, חס ושלום מי שמראה עבירות, מגיע לו עונש, ולפי זה עובד כל השנה. שכר ועונש זה רק בעולם הבא, אשרי מי שמקבל את העונשים בעולם הזה. אבל שכר על המצוות ודאי שזה רק בעולם הבא ולא בעולם הזה. אז על איזה סעיף יש את המשפט של ראש השנה? זה על איזה תנאי עבודה ניתן לך. אתה כל השנה עבדת את השם טוב וחזרת בתשובה שלמה, אז כשברוך הוא הוריד לך כאן לעולם בשביל שבתוך העולם הזה תכשיר את נשמתך לחיי נצח, ואתה עשית את זה בצורה טובה. אם הפרנסה המועטה שנתתי לך בשנת תש"פ הצלחת כל כך יפה לעבוד אותי, אז דידרנו אותך לפי זה ששנה הבאה ניתן לך כפול, כדי שתוכל לעבוד אותי כפול. אבל אם נתת לך הרבה שפע, ולא ניצלת את השפע בשביל לעבוד השם, אלא בשביל זה כל מיני שטויות אחרים, אז בשביל מה ניתן לך שפע, אז פחות שפע. זאת אומרת, כמו שנותנים
פועל טוב, מטיבים את תנאי העבודה, כי מקווים על ידי זה יקבלו תוצרת יותר טובה. אז זה לא המשכורת, משכורת מקבל סוף החודש, אין לזה קשר עם המשכורת, זה דבר מה תנאי העבודה שנותנים. אז הקדוש ברוך הוא דן את כל אחד ואחד, על מחשבה, דיבור ומעשה, כל מה שהוא עשה כל השנה, כדי לקבוע לו איזה תנאים הוא יקבל לשנה הבאה. זה מה שיום הדין, וכשאדם מזלזל בראש השנה עושה צחוקים, כאילו הוא מזלזל בדין, כשאדם יושב בבית המשפט עושה צחוקים, אז עוד יותר כועסים עליו, זה עוד יותר. צריכים ללכת עם אימת הדין, שמחה בלב שזוכים להמליך את השם יתברך. שמחה בלב שזוכים לחוג את ראש השנה, שמחה בלב שאנחנו יודעים מרבינו, ואפילו לשיר, לא נוהגים לשיר בליל, ושאז זה עיקר הדין, בלילה ועד אחרי התקיעות, עד אחרי חצות, אבל אחרי חצות כבר יכולים לשיר ולשמוח, אבל הכל עם אימת הדין, לא להתפרע, לא להשתולל, זה לא פורים, זה ראש השנה. כי באמת, הקדוש ברוך הוא בודק את כל אחד ואחד עד כמה המלכת אותי. הרי בריאת העולם הזה היה כדי שיהיה מקום שבו נוכל להמליך עלינו את הקדוש ברוך הוא. כדי שהנשמה שלנו תגיע למצב שהיא תוכל לחזור ולהיכלל באור האלוקי האינסופי, לחוות אותו ולהשיג אותו, וכמו שאמרנו קודם, לשגר את זה גם כן אל הנפש, היא צריכה לעבוד על זה. היא צריכה לעשות עבודה, לא לקבל את זה בחינם. בחינם זה, הזוהר קורא לזה נעמה דקיסופה. היא צריכה לעבוד על זה ולהתייגע, לעשות עבודה כדי שהטוב יהיה מגיע לה, כדי שזה יגיע לה על פי דין ולא בחסד. מהי העבודה שהקדוש ברוך הוא מזמין את זה לנשמה כדי שהיא תהיה אמורה לחזור? יש עבודה אחת. העבודה היא לבחור בו. לבחור בהשם, לבחור בטוב. אני רוצה את השם, אני רוצה את הטוב, אני רוצה את האור. בחירה. אתם יודעים, לבחירות צריך לפחות 2 מועמדים. אם יש מועמד אחד, אז זה לא בחירות, אז מה שבחרתי בו, כי לא היה אפשרות לבחור משהו אחר, זה לא בחירה שלי. לפחות 2 מועמדים. לכן הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה, בראש השנה, היום הרת עולם, בראש השנה נברא העולם, שיהיה מקום שיש העלמה כזו שאפשר להוריד לשם את הנשמה והיא תעבוד את השם מתוך בחירה. זאת אומרת, העולם הזה זה מקום כזה שהנשמה יכולה כל החיים להיות מחוברת אל השם, וכל החיים גם להתעלם מהקדוש ברוך הוא, ככה בלהתעסק בענייני העולם הזה, בהסתרה של העולם הזה, עסוק בכל הדברים של העולם הזה, וכל החיים לא חשב על הקדוש ברוך הוא. ועכשיו בזה שהוא כן חושב על הקדוש ברוך הוא וכן שומע בקולו, זה נקרא שהוא בחר בו. עכשיו יש לך בחירה, מה שכן קיימת זה כבר מתוך בחירה. תיקון הנשמה שהיא עושה את פעולותיה מתוך בחירה. אז העולם הזה נברא בשביל בחירה. על ידי הבחירה אנחנו עושים תיקון ספירת המלכות. במילים פשוטות, מה זה תיקון ספירת המלכות? לתת לקדוש ברוך הוא שם של מלך. הזכרנו כבר כמה פעמים, מה ההבדל בין מלך לבין מושל? שניהם שולטים על המדינה, שניהם כולם עושים מה שהם מצווים אותם פחות או יותר, אז אל המלך זה מבחירת העם. אנחנו בחרנו בך, אנחנו המלכנו אותך, מכתירים אותו, שמים מישהו, ראש הקהל, שם את הכתר על ראשו, הוא יכול לשים לבד את הכתר, לא, אנחנו בחרנו בך, מבחירה. מלך זה מבחירה שלנו, מושל, היה לו כלים, צבא, השתלט על המדינה, והוא מושל עליהם. כי להשם המלוכה, הוא מושל בגויים. עם ישראל שאמרו נעשה ונשמע, בחרו בו, הוא נקרא שהוא מלך עליהם. מלך זה מבחירת העם. הגויים שלא רצו לשמוע בקולו, הם לא יצאו מכלל שליטתו. הוא ממשיך למלוך עליהם, אבל לא תחת השם מלך, אלא תחת השם מושל. אז עד שאנחנו נמליך עליהם את הקדוש ברוך הוא כל כך הרבה, עד ויאמרו בגויים השם מלך. זאת אומרת, המלכות שהשם יתברך תגלה בעולם שאפילו הגויים יגידו השם מלך, ואז והיה השם למלך על כל הארץ, לא רק על היהודים, גם על הגויים. וזה התיקון, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, שהוא ושמו זה יהיה דבר אחד, הוא וגילויו זה יהיה דבר אחד, שלא יהיה הבדל בין מה שהוא באמת לבין מה שמתגלה ממנו בבריאה לנבראים. האור האלוקי האינסופי, על ידי תיקון ספירת המלכות, יתגלה בעולם שלנו האור האלוקי האינסופי.
אומר הקדוש ברוך הוא, אם כל בריאת העולם זה היה כדי שתיתנו לי שם של מלך, כדי שתבחרו בי, בוא נראה אם העולם מביא את הסחורה, בוא נראה אם מתוך העולם הזה באמת המלכתם אותי. בשביל זה ברקתי העולם. מזה נוצר הדין של ראש השנה. ביום הוא ההולדת של העולם, ברוך הוא שואל את עצמו מאזן, עד כמה באמת מתוך העולם הזה המליכו אותי. וזה משפט אישי על כל אחד ואחד, יהודים וגויים כאחד. כמה המלכת אותי עליך ביום ראשון, ביום שני, ביום שלישי, על המחשבה, על הדיבור ולמעשה, וזה בעצם המדד של הקדוש ברוך הוא, איזה תנאים לתת לך לשנה הבאה שתוכל להמליך אותי, עם איזה תנאים תוכל להמליך אותי. והיות ועיקר הדין נוצר מהשם בוחן עד כמה המליכו אותי, לכן עיקר העבודה של ראש השנה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא. אם הדין נובע מהשאלה עד כמה אתם ממליכים אותי, אז היום, ביום הזה, אנחנו ממליכים אותך מחדש. אם לא המלכנו אותך עד עכשיו, ממליכים אותך היום מחדש. צריך להגיד סליחות ולחזור בתשובה, כדי שאני אהיה נקי מהעבירות, שאני אוכל בכל הרצינות להמליך את הקדוש ברוך הוא מחדש בראש השנה. כי ראש השנה, ביום הזה, הקדוש ברוך הוא דן כל מה שיהיה. התפילות של ראש השנה הם ארוכים מאוד, אבל על כמה אחוז מהתפילה אנחנו מבקשים שנה טובה? כמעט 0.5%, 0.25%. כן, אבינו מלכנו, ברכנו לשנה טובה, וזוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים. אבל רוב התפילות לא מדברות מהנושא העיקרי שהיום יש ברוך קרובה לי כל מה שיהיה כל השנה. מה עוד? ראש השנה זה היום הראשון של 10 ימי תשובה. אז היינו צריכים ביום הראשון לעשות וידויים וסליחות וכפרות וכל היום... לא, כמעט ולא מזכיר. בכלל חטאים לא מזכירים. קצת בתקיעת שופר ככה בשקט בלב, אבל לא מזכירים חטאים בראש השנה. למה? כי אנחנו תופסים את העיקר. זאת אומרת, נכון, היום דנים אותי. למה דנים אותי? עד כמה המלכתי? אז היום אנחנו ממליכים אותך. העבודה הרוחנית של ראש השנה מיומית באור ועד צאתו זה להמליך עלינו מחדש ברוך הוא. המלך הקדוש, המלך המשפט, לדוד מזמור להשם הארץ ומלאה, כל התפילות הם נסובים מסביב לזה שאנחנו ממליכים עלינו מחדש את הקדוש ברוך הוא ויתנו לך כתר מלוכה. ואם ככה, אז לפחות היום המלכתם אותי, נו אז הנה, אז העולם מביא את, שאלתי בשמה נברא העולם, כעת כמה ממליכים, תראה איך ממליכים אותך, כל עם ישראל עכשיו עומד את הכנסת שעות שלמות וממליך אותך, לכן אמרו לפניי מלכויות, זיכרונות ושופרות, כדי שתמליכוני עליכם, זה עיקר עבודת תקיעת שופר המול, כל זה, כל מיני מצוות וכל מיני דברים שאנחנו עושים כדי להמליך עלינו את הקדוש ברוך הוא, מחדש. וכמה שהצלחנו יותר להמליך אותו מחדש, ככה הדין נמתק יותר. תהיה לנו שנה טובה יותר. והיות והשליחות של רבינו בעולם זה היה לגרום שגם בדורות האחרונים יהודים ימליכו עליהם את השם יתברך, על אף ההסתרה שבתוך ההסתרה. לכן רבינו אמר, העיקר העניין שלי זה ראש השנה. במילים אחרות, עיקר העניין שלי זה להמליך את השם יתברך. ראש השנה זה יום המלאכה, זה היום הכי עיקרי שלי. אבל זה כל השנה, עיקר ראש השנה. יש עוד דברים בליקוטי מוהר"ן חוץ מראש השנה. אבל הכל זה כדי להמליך את השם יתברך, והיום העיקרי זה באמת ראש השנה. כשאנחנו באים לרבינו, לפחות מתקשרים לרבינו בראש השנה, אנחנו משתתפים בפעילות הרוחנית שלו להשתמש בתפילות שלנו של ראש השנה, להמליך עלינו מחדש את הקדוש ברוך הוא. וכשאנחנו ממליכים מחדש את הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא מתגלה כמלך על כל הארץ. אז עוד גויים מכירים בהשם, עוד רחוקים, יביאו גויים רחוקים בהשם. עוד ועוד יתגלה מלכותו של השם יתברך בעולם, עד והיה השם למלך על כל הארץ. השם יעזור לנו שנזכה לנצל את הימים האלה לסליחה וכפרה, שנגיע נקיים מהעבירות, שנוכל באמת בכנות להמליך עלינו את הקדוש ברוך הוא מחדש, בעיקר על המחשבה שלנו, ואחר כך הדיבור והמעשה גם יהיה מומלך על ידי הקדוש ברוך הוא, להמליך אותי. לכן אנחנו מתקשרים לצדיקים, מתחברים לצדיק, הצדיק זה הוא הכי דבוק בהשם יתברך. כשאני מחדש את ההתקשרות אז אני מקבל גם כן מהתכונה שלו, גם כן להמליך את השם יתברך על המחשבה שלי. השם יעזור שנזכה להמתיק מלא כל הדינים ולהמליך את השם יתברך כראוי, והיה השם למלך כל הארץ, ותבוא הגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. מעניין, אני קראתי היום, ממש עוד משפט אחד, אני מאוד, עד עכשיו אני מתרגש ממה שאני קראתי. היה כתבה בעיתון המבשר, אני ככה מסתכל על המודעות, הדברים העיקריים, לראות מה ככה, אבל פתאום, הטהור עיניים מקריית גת. מקריית גת נפטר בחודש חשוון האחרון, כמעט לפני שנה,
הרבי מקרצ'נב של קריית גת. לקרצ'נב זה בעצם, זה זרעות מן הדבורנה. בנדבורנה מקובל שכל מי שהיה אבא שלו היה אדמו"ר, גם הוא נהיה אדמו"ר. אבל אי אפשר כל אדמו"רים בעיר אחת. זה אדמו"ר מזה, אדמו"ר מזה, אז כל אחד לוקח עיר אחרת. ככה מקובל בקרצ'נב ובנדבורנה, שהאחים כולם אדמו"רים. אז יש ברחובות אדמו"ר מקרצ'נב ויש בקריית גת אדמו"ר, וכולם טהורים, קדושים, כל המשפחה הזו, כולם יצאו ממש אנשים ככה רוחניים, והוא לפני שנתיים, בתשע"ח, לפני שנתיים, במקץ, בחורף במקץ, בסביבות חנוכה, הוא אמר דרשה על גוג ומגוג. הוא אמר, אתם חושבים שגוג ומגוג זה חייב להיות עם טילים, עם אטום, עם האיראנים, עם הידיימי. זה יכול להיות משהו שהקדוש ברוך הוא לא צריך את אף אחד. הוא יכול לשלוח נגיף קטן, כך הוא אומר, ושכל הטכנולוגיה של העולם לא תוכל לו, וזה יבלבל את כל העולם, ובזה השם יעניש את כל הרשעים בעולם, ועם ישראל יראו שיש את המגפה הזו, אז הם יחזרו בתשובה, ואז תבוא הגאולה. ככה הוא אומר, ככה הוא אמר אז. ממש את המילים האלה, אפשר לראות בדיוק את הציטוט, בדיוק את המילים שהוא אמר אז, שהוא דיבר על גוג ומגוג, יהיה מצב כזה שיבוא איזה נגיף לעולם, יתפשט על כל העולם, עם זה הקדוש ברוך הוא יעשה את המלחמה שלו בגויים, שכל הטכנולוגיה, שום דבר לא יבלבל את כל הכלכלה, יבלבל את הכל, כל החוכמות שאתם בניתם ב-200 שנים האחרונות, לא יעזור לכם נגד זה, ועם ישראל יראה את זה, זה מסוכן, עם ישראל נפטרים גם כן מזה, יחזרו בתשובה, זה מה זה צריכים לקחת, זה הכנסה כדי שנחזור בתשובה, ואז ככה ינצלו בזה, ואז תבוא הגאולה. אז זה היה בתשע"ח. עכשיו הגיע ראש השנה תש"פ, ראש השנה האחרון, חודש לפני שהוא נפטר, הוא כבר היה מאוד חולה, הוא שכב במיטה, היה מאוד חולה, והיה לו, השמה שלו שסעד אותו, קראו לו דוב בלדי, קוראים לו אברך בשם דוב בלדי. הוא היה, אז טיפל בו, סעד אותו בכל יום. ולפני ראש השנה הוא אמר לו, אמר האדמו"ר, אני חושב שזה הראש השנה האחרון שלי, אני חושב שבשנה הזו אני כבר אעלה לגנזי מרומים. ובאמת חודש אחרי זה הוא נפטר. אבל הוא, כשהוא שמע את זה, הוא אמר, אז בשנה הבאה אני אוכל לנסוע עם כל החסידי ברסלב לאומן ולהתפלל באומן. ככה הוא אמר לו, אז אתה כבר לא תהיה, אז לאיפה? אז אני אסע לאומן, אני אתפלל כל חסידי ברסלב באומן. הוא אומר, שנה הבאה, גם אם תרצה לנסוע, לא תוכל לנסוע לאומן. זה מה שהוא אמר לו. הוא לא הבין, עכשיו הוא מבין טוב מה שהוא אמר לו אז. חודש אחרי זה הוא נפטר. גם אם תרצה לנסוע, לא תוכל לנסוע לאומן. ככה הוא אמר לו. זאת אומרת שמה שהוא מדבר, הוא יודע מה שהוא אומר. הנה, תראה, דבר כזה שהוא אמר. זה ממש, זאת שיש אנשים נקיים שהקדוש הוא נותן לראות ולספר. אז מה זה אומר לנו? זה אומר לנו שמה שהוא אמר, שזה בא בשביל להחזיר אותנו בתשובה. אז כל אחד צריך להתאמץ בימי התשובה האלה, לחזור בתשובה בלב שלם, ובאמת לראות את הגאולה. אמן ואמן. חזק וברוך.